האובדן של שני ההורים שלי, חוויה שאנחנו קוראים לה משבר משמעות, שפתאום משהו מרגיש אצלי לא הגיוני, איך אפשר לחיות או להסתדר בלי אמא, איך זה יהפוך לשיעור, איך האובדן הזה לא יתווסף לדרך החיים שלי, בסדר יש הורים אין הורים, איך הוא ישנה אותי. ברוכות הבאות לפרק נוסף של שעשה אני אישה, ונמצאת איתי היום דוקטור נעמי יפה עיני, שהיא פסיכולוגית חינוכית ולוגותרפיסטית, בעלים ומנכ"ל של ויקטור פרנקל בישראל. ברוכה הבאה. תודה רבה, ברוכה נמצאת. איזה כיף, אני קודם כל חושבת שכל מי שתאזין לנו מכירה את ויקטור פרנקל, אבל אני ממש אשמח אם תוכלי ככה להתחיל ולספר לנו מה זה בכלל לוגותרפיה. אז אני מאוד אשמח לספר. ויקטור פרנקל, ככה הוא הגה את שמו, יש עדיין מחלוקת מה עדיף להגיד, אנחנו הלכנו על הפרנקל. היה פסיכיאטר וגם נוירולוג יהודי, הוא גר בווינה, ולמעשה בתחילת המאה ב-1905 הוא נולד, והוא חי והכיר בסמוך את אלפרד אדלר וגם את פרויד. זאת אומרת שלושתם הכירו, כתבו, ופרויד היה הראשון, הבכור באסכולות הווינאיות, והלוגותרפיה, השפה שנדבר עליה בהמשך, הייתה האסכולה הווינאית השלישית. אז מלבד העבודה שלו כפסיכיאטר ונוירולוג, חשוב לי להגיד שהוא היה אדם רב אשכולות. הוא היה גם מטפס הרים, יש איזה 3 מסלולי טיפוס הרים שקרויים על שמו באלפים. הוא היה גם מלחין, הוא גם היה כוריאוגרף של איזה ריקוד טנגו. הוא היה אדם רב כישרונות, גם עם חוש הומור מיוחד, ולמעשה המעטפת הרפואית המקצועית היא זאת שדרכה הוא בנה ופיתח את התיאוריה שלה, אבל הוא היה הרבה מעבר לזה. שמן הסתם הספר הכי מוכר שלו והבסט סלר זה האדם מחפש משמעות, נכון? נכון, האדם מחפש משמעות נמכר ביותר מ9 מיליון עותקים. הוא הוכתב לאשתו השנייה כשהיא מקלידה את הדברים ב9 ימים. זה ספר שבעצם הודפס ונכתב לאחר מלחמת העולם השנייה, למרות שהגישה הלוגותרפיה פותחה לפני המלחמה ואפילו נוסתה והייתה מועילה גם לבני נוער וגם למבוגרים. אז הוא הספר הכי מוכר, אבל הוא פרסם כ32 ספרים, אולי אפילו יותר. בעברית יש כ8 ספרים שלא מתורגמים. שמה בעצם אומרת לנו הלוגותרפיה? אז הלוגותרפיה היא בעצם גישה טיפולית שמתבססת על הנחות פילוסופיות, על הנחות מיהו האדם, מהו העולם, ולמעשה מה המשמעות של הקיום שלנו כאן, לאן אנחנו לוקחים את הקיום שלנו כאן. על פי הגישה הזאת האדם הוא קודם כל גוף, נפש ורוח. החידוש המרענן של הלוגותרפיה זה שאנחנו גם רוח, זאת אומרת אנחנו לא רק הדחפים, לא רק הצרכים שלנו, אנחנו גם איזשהו משהו שהוא אפילו גדול מאיתנו, הערכים שלנו, אומץ הלב שלנו, חוש ההומור שלנו, הדברים שהכי חשובים לנו לממש בעודנו חיים. אז הגישה של הלוגותרפיה היא גישה שנועדה לעזור לאדם למצוא משמעות בחייו. היא לא מנסה להסביר למה הגענו לכאן, זה לא משמעות החיים אלא משמעות בחיים, והיא טוענת שלכל אחד מאיתנו יש את הנתונים הביולוגיים והסוציולוגיים ואפילו נתונים נפשיים, וגם אם הם פתולוגיים או בריאים, אבל אנחנו אמורים להקשיב לאיזשהו קול פנימי, קול שהוא המרכיב הנואטי, המרכיב הרוחני שבנו, והוא המצפון, ולהוביל את החיים שלנו לקראת המימוש השלם שלנו, של היכולות, של הכישורים וגם של הערכים שלנו. וואו, נשמע כמו משימת חיים, אבל מה זה בכלל אומר משמעות? זאת אומרת, אני בטוחה שכל בן אדם יענה תשובה אחרת לדבר הזה. נכון, וזה היופי שבעניין. גם אין מצב שאת מוצאת למעשה משמעות, ובזה
את סגורה. זאת אומרת, חיפוש המשמעות או מימוש המשמעות הוא תהליך מתמשך לאורך כל החיים. אפשר להרגיש מאוד משמעותית בקריירה ופחות בבית, או להפך, או משמעותית בבית ופחות בזוגיות. יש המון אזורים וזירות של חיים. המושג משמעות נחקר המון וניתנו לו המון פרשנויות. אני לצד הדוקטורט שלי בפסיכולוגיה תרגמתי גם שאלון שהוא שאלון לגילוי משמעות, שאלון שאנחנו מבררים את מרכיבי המשמעות, והמחקר מצביע היום על 3 מרכיבים כדי לומר על משהו שהוא משמעותי. המרכיב הראשון זה המרכיב של ההיגיון. עד כמה אני מרגישה שיש היגיון בהחלטות שלי או במה שקורה לי או בצמתים בחיי, עד כמה אני מסוגלת לספר את החיים שלי כסיפור. למשל, אני בת להורים שעלו ארצה, או אני בת למשפחה ממוצא כזה וכזה, או קרה לי כזה דבר והוא שינה את חיי. עד כמה יש לנו יכולת לספר את החיים שלנו ולהסביר את ההחלטות, גם אם ההחלטות לא מוצלחות או גם אם החיים קשים. זה מרכיב ההיגיון. זה רגל אחת מתחושת המשמעות שלי. אם יש היגיון במה שקורה לי, ואם אני לא בכאוס של אין לי מושג מי אני, מה אני, איך הגעתי לכאן. המרכיב השני והחשוב ביותר, בטח מבחינה סטטיסטית, הוא מרכיב המטרה. האם יש לי מטרה שאני מעוניינת להגשים? ולא מטרה שאמרו לי שאני חייבת לעשות, אלא מטרה שהיא מממשת את הערכים שלי. למשל, ערכים של נתינה. אני רוצה לארגן אירוע למישהו שאני אוהבת. או ערכים של שפע. אני רוצה להעניק יותר ממה שדרוש או מצופה ממני. אני מגדירה לעצמי את הערך ובונה מטרה שדרכה אני אממש אותו. אבל המטרה היא שלי. והיא חייבת להיות מטרה מדידה, והיא גם צריכה לדרוש ממני מאמץ. זאת אומרת שאם אני החלטתי להיות בנתינה ועכשיו אנשים מציעים לי עוד כל מיני דברים לעשות והכל, אני צריכה להיות ממוקדת ולהגיד, היי, אני במשימה הזאת, אני קבעתי לארגן אירוע כזה וכזה, או להשלים את הלימודים, או לפגוש מישהו באופן קבוע וללוות אותו. זה דורש מחויבות. מטרה היא הרגל הכי חשובה בתחושת המשמעות. מי שיש לו למה שלמענו ישאף, יוכל לשאת כמעט כל איך. שזה אחד הציטוטים של, נכון? של נכון. ויקטור. הציטוט המדויק, מי שיש לו למה למענו יחיה. אוקיי? וניטשה אמר את זה. ויקטור פרנקל מצטט את ניטשה המון. ואנחנו שמענו עם החטופים, שמענו את האמירה הזאת שוב ושוב, שבעצם היא נתנה כוח לאנשים כשהם הבינו שבשביל הדבר החשוב עבורם הם יוכלו להתגבר על דברים מאוד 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 קשים. זה אנחנו יודעים. אז זאת הרגל השנייה. הרגל השנייה היא מטרה. והרגל השלישית של משמעות זה רגל שנקראת ייחודיות או חשיבות. זאת אומרת, היכולת להיות אני הייחודי שלי, לעשות את הדברים בדרך הייחודית שלי. כל אדם יכול לעשות המון משימות, אבל אנחנו עושים אותם בדרך שלנו, בסגנון שלנו, בקצב שלנו, עם התפיסה שלנו. אני נתתי דוגמה באיזשהו מקום לטיול שיצאתי עם הבת שלי והיינו צריכות להגיע מנקודה אחת לאחרת, וזה היה כל כך ברור שהדרך שלנו היא שונה. אני שואלת אנשים, שייכת לדור שנעזר באנשים אחרים, והיא רק מסתכלת באמת בפלאפון, ומדריכה יכולה לעבור את כל המשימה הזאת בלי לדבר עם אף אחד. אז יש לנו את הדרך שלנו. שזה בעצם כמו להגיד הטביעת אצבע שלנו, של כל בן אדם. לגמרי. לפעמים הטביעת אצבע היא אפילו לא משהו דרמטי, היא עצם העובדה שאת נוכחת. שאת פשוט כאן, כי כשאת בחדר הדברים יראו ככה, וכשאת לא בחדר הם לא יראו ככה. אז מרכיב הייחודיות הוא מרכיב שלישי, שבעצם סך 3 המרכיבים של היגיון, מטרה וייחודיות. הייחודיות גם כוללת את העובדה שאני מועילה ונותנת משהו, 3 יחד נותנים לי תחושת משמעות. מקסים. שבעצם אנחנו מסתכלים על שאלת הבחירה שיש לנו בעולם, איך הלוגותרפיה מתייחסת לזה?
הבחירה היא המושג אני חושבת המרכזי ביותר בלוגותרפיה, כי הטענה היא שאנחנו תמיד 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 יכולים לבחור. אנחנו יכולים לבחור אם לא לשנות מצב אז איך להגיב אליו. ויקטור פרנקל למד הרבה מאדלר, הם היו הרבה ביחד, והוא גם כתב גם לפרויד גם לאדלר, הוא אפילו היה אחראי על האגודה והייסוד של העיתון של אלפרד אדלר, ואצל אדלר בעצם התפתח מודל שכולנו היום מכירים בשם אפרת, של אירוע, פרשנות ואז רגש ותגובה. אז גם לוגותרפיה מאמצת את הגישה הזאת, היא בעצם אומרת שאנחנו יכולים לבחור איך להתייחס אפילו לסבל ולמצבים קשים ולראות אותם לא כמשהו שביקשנו אבל כהזדמנות לצמיחה, כאיזשהו שיעור לחיים שיגרום לנו להשתנות ולהיות מדויקים יותר. אוקיי, שזה בעצם כמו שאומרים שאנחנו לא בוחרים את הקלפים אבל אנחנו כן נבחר איך לשחק עם הקלפים האלה. לא בחרנו למי ניוולד, לא המגדר שלנו, לא ההזדמנויות, אבל אנחנו יכולים לבחור לממש ערכים, ואנחנו עוזרים הרבה פעמים לאנשים שחושבים שיש רק דרך אחת לממש ערך מסוים. למשל אדם שרוצה ללמד אחרים רק אם הוא יתקבל למשרה הזאת והזאת, או רוצה לטפל באחרים רק אם הוא יהיה במקצוע הזה והזה. אנחנו בעצם עוזרים בהפרדה בין הערך לבין הדרך. לפעמים גם אנשים חושבים שרק דרך האדם הזה אני אוכל לתת למשל אהבה, או רק דרך אמצעי כזה או אחר, אחרת זה לא יהיה. ואז אנחנו עוזרים להם שפרידה מאדם כזה, התמודדות עם אובדן של אדם כזה, או כל מיני מצבים, אפשר עדיין לשמור על הערך ולמצוא דרך אחרת לבטא אותה, לאו דווקא דרך האדם המסוים או ההתנהגות המסוימת או האיבר בגוף שדרכו ביצעתי את הפעולה. אוקיי, ואיך את באמת מגיעה לזה? זאת אומרת דווקא ללוגותרפיה? אז הסיפור שלי עם הלוגותרפיה הוא בעצם גם איזשהו גילוי בעקבות שתי זירות שהרגשתי בהם אי נוחות. אחת זה הזירה המקצועית, אני פסיכולוגית חינוכית, אני ניהלתי שירות פסיכולוגי, הדרכתי בהמון מקומות, אבל תמיד חיפשתי את השאלות האמיצות ביותר, את השאלות שבעצם גורמות לאדם מולי לרגע לעצור, לרגע לחשוב וגם לרגע להתרגש ולראות משהו אופטימי. מבחינתי המטרה של כל התערבות פסיכולוגית זה שהאדם מולי יהיה זקוף יותר וירגיש יותר ביטחון ואופטימיות ומבט אל העתיד, מבט של תקווה. חיפשתי את האסכולה, את התיאוריה שתאפשר לי לשאול שאלות קשות ותאפשר לאנשים מולי מצד אחד לעבוד קשה, מצד שני לא להיות תלויים בי ולא לדבר רק על מה לא עובד, לא פועל, מי אשם, אלא לדבר במילים של פסיכולוגיה חיובית שהיא זרם הומניסטי שהתפתח בעקבות הלוגותרפיה ולא מעט בזכותה. חיפשתי וגיליתי פתאום שבלוגותרפיה שואלים אנשים בשביל מה את קמה בבוקר, או על מה את מחליטה, מה בשליטתך, מה לא בשליטתך, איך את יכולה לראות אירוע קשה כהזדמנות, מה למדת מחוויה כזאת או אחרת, מה החיים לימדו אותך, מהי תמונת העתיד שלך. אלה שאלות שהן אחרות, חדשות, מעניינות, גורמות לאנשים באמת לבוא לא מוכנים לעבוד וכן לחייך בסוף המפגש. בעיקר זה נשמע לי גם כמו הרבה מאוד התבוננות, כי השאלות שאת שאלת עכשיו אני לא יודעת כמה אנשים באמת עוצרים במרוץ החיים ובאמת שואלים את עצמם, אם זה על דברים קשים שהיו ואם זה על דברים שקורים כרגע. נכון, מי שמגיע הרבה פעמים הוא בצומת דרכים, הוא מוכן להתבוננות הזאת, אבל הלוגותרפיה לא תשאיר אותו רק בחוויה של מעניין, אלא יהיו שיעורי בית. יהיו מיד שיעורי בית של מה את עושה עכשיו ואיך את מקדמת את זה ומה חשוב לך ועל מה תיאבקי ועל מה לא היית מוותרת, ויש כל מיני תרגילים שהם מובילים את האדם למקום שבו הוא חייב לדייק לעצמו מה חשוב ומה לא ומה באחריותו ולא באחריותו. זה תמיד מעשי ביותר. אז זה ענה לי לצורך המקצועי חד משמעית.
הכיוון האישי זה, הכיוון השני הוא כיוון אישי, שהוא גם העובדה שאני תאומה זהה. יש לי אחות שהיא גם פסיכולוגית, היא נראית מאוד דומה אליי, ואנחנו הרבה פעמים במהלך חיי שאלתי מה זה המבצע הזה של 1+1, מה היתרון שלי, מה הייחודיות שלי, איפה אני נמצאת, מה התרומה שלי לעולם. והלוגותרפיה מחדדת את חוויית הייחודיות והמטרה וגם את שאלות ההיגיון. אז זה היה שאלות שאני חושבת שליוו אותי כל החיים, רק לא ידעתי לתת להם שם. ואחרי זה האובדן של שני ההורים שלי, שניהם נפטרו, וזו הייתה בשבילי חוויה של אובדן משמעות, חוויה שאנחנו קוראים לה משבר משמעות, שפתאום משהו מרגיש אצלי לא הגיוני, איך אפשר לחיות או להסתדר בלי אימא, היא נפטרה בגיל 76, איך מסתדרים בלי אימא כשאני באמת רק מקימה משפחה. אז שאלות ההיגיון עלו, שאלות המטרה, כיבוד ההורים היה בשבילי מטרה מדויקת ונפלאה, להרגיש האדם הנכון במקום ובזמן הנכון. אז איך מכבדים הורים כשאין הורים, וגם ייחודיות של מה זה הוציא ממני האירוע הזה, ללוות אותם ולאן, איך זה יהפוך לשיעור, איך האובדן הזה לא יתווסף לדרך החיים שלי, בסדר יש הורים אין הורים, איך הוא ישנה אותי. ממש היה לי צורך חשוב ביותר שזה יהיה קו פרשת מים, שאני אוכל להגיד בעקבות זה קרה כך וכך. אז חיפשתי את הייחודיות, את ההשפעה המיוחדת של האירוע הזה עליי. אז הזירות האלה האישית והמקצועית הביאו אותי לאיזה כנס הזוי באילת שהיה קשור באובדנים, שאני אפילו לא יודעת למה נרשמתי אליו, אולי כגישוש לקראת דוקטורט. ובסוף הכנס, הסדנה האחרונה הייתה סדנה בלוגותרפיה. ישבתי, הקשבתי ואמרתי מצאתי, אני חייבת ללמוד את התחום הזה, אני רוצה להכיר אותו, אני רוצה לעזור לאנשים לשאול שאלות קשות, אני רוצה לא לפחד ממצבים שונים בחיים, אני רוצה להעניק את האופטימיות של הגישה הזאת. וממש צללתי עמוק לתוך הלימודים של הגישה, ואיתי הצטרפו אליי שתי אחיות שלי לתהליך הלימודים, גם אחותי הפסיכולוגית וגם אחות שלי שהיא רופאה, וככה עוד הבאנו את הלימודים לירושלים והתחלנו ללמוד ולקחת את זה לחיים ולמקצוע. השאלה, אני כאילו מקשיבה ואני מנסה לחשוב איך אוקיי, נגיד ואני יודעת לשאול את השאלות האלה, איך אני מקבלת את התשובות עליהן? אז קודם כל את לא מקבלת תשובות, את עובדת לגלות את התשובות בתוכך. כי אני לא יודעת מה הערכים שחשובים לך. אני אקשיב לרמזי המשמעות שעולים בשיח שלך. אני אקשיב למשל לכמיהה למשהו שלא הרשת לעצמך לעשות. למשל כשאת תגידי לי כשאני אצא לפנסיה אני ארצה לעשות כך וכך, או את תגידי לי בילדות שלי הכי אהבתי כך וכך, או אני מאוד מתגעגעת, או הרגעים הכי כיפים בחיים שלי הם הרגעים האלה והאלה, או מה לא הייתי נותנת בשביל לקבל יותר את זה, או את זה הייתי כבר מזמן מעיפה אם לא היו לי שיקולים של פרנסה. אני אקשיב לרמזים האלה, אני אקשיב, אני אכתוב לי אותם, ואני אאפשר לך יותר לחלום אותם, אני אאפשר לך לראות אותם נרקמים, אולי אפילו לא במבנה שאת תיארת לעצמך, אבל אני אקח מהם חלקים לפאזל שלך, ואין לי מושג אם החלק בפאזל הזה הוא השמיים או העץ או הבית, את תבני אותו, אבל ביחד נאסוף חלקים, ננקה חלקים לפסיפס או לפאזל, ואת תרכיבי אותו מולי, ולא בתהליך מאוד מאוד ארוך, בהתבוננות שלך על ידי הכוונה שלי והרצון שלי לדייק אותך, לדייק ולתת לך אומץ לב. כי המון אנשים, המשפט השני והשלישי, טוב אבל אי אפשר, טוב אבל לא עכשיו, ויש עוד דברים ולא ירשו ולא יגידו ואין מצב. אני אתגר את התבניות חשיבה האלה.
אני מנסה לחשוב על מצבים שבהם בן אדם, כאילו את מספרת שאיך את הגעת ללוגותרפיה דרך איזושהי הרצאה ששמעת והרגשת שזה מתחבר לך ועונה לך על כל השאלות, אבל אם אני לוקחת את זה לקשיים שאנחנו פוגשים כולנו ביום יום, זאת אומרת לא בן אדם שמתעורר בבוקר ואומר אני לא יודע, לא בטוח שאני יודע מה המשמעות שלי או מה, אלא בוא נגיד ניקח אפילו התמודדות זוגית שקיימת ביום יום, או קושי עם גידול ילדים, או כל מקום כזה, איפה, זאת אומרת מה עושים עם המקום הזה דרך הלוגותרפיה? אז טיפול באמצעות הגישה הזאת תשאל באמת מה פועל. קודם כל היא תתמקד במה פועל, מה עובד, מה פועל, מה טוב בבן הזוג, מה כיף בהורות, מה כיף בעיסוק של הקריירה, מה מהדברים האלה עד כמה בשמחה לעשות אותם. קודם כל נרחיב את היש ונבדוק על מה היש הזה עונה, על איזה ערכים הוא ממלא, ואז נשאל באמת ואיך את רוצה להגדיל את היש הזה, או איך את עושה את זה בדרך שלך, או מה אחרי היש הזה, איך את בעצם תהדפי או תזיזי או תוכלי לשאת את החלקים הפחות נחמדים, איך תוכלי להסתכל עליהם. אני יודעת שלשטוף כלים, כשאני יודעת שאני שוטפת כלים ותוך כדי זה חושבת על ההרצאה הבאה, הרבה יותר קל לי מאשר לשטוף כלים, כי צריך לשטוף כלים. אני יודעת שעדיף לי לעשות כל מיני משימות כשאני צריכה איזשהו פסק זמן בין פעילות אחת לאחרת, או אני יודעת שהניקיון של המטבח אחרי זה או ניקיון הבית יהיה רגע של נחת לי, נחת למי שייכנס, אבל אני עובדת כדי להבין את הבשביל מה. כשאדם מקבל הכוונה וטיפול לוגותרפי הוא שואל בשביל מה, ואחד התרגילים שאנחנו עושים המון זה לשאול אדם למשל בשביל מה את קמה בבוקר, או למה את בזוגיות, אוקיי, אם נלך לזוגיות, היא תענה לי תשובה ראשונה, נניח היא תגיד לי כדי לא להיות לבד, ואז אני אשאל למה לא להיות לבד, אז היא תגיד לי כי אני חושבת שיש לי מה לתת, או אני רוצה לקבל משהו, אז אני אשאל בשביל מה, לפחות 3 בשביל מה אני אשאל, וכך אדם בעצם מגדיר לעצמו מהי זוגיות, ואני אבחן אם ההגדרה הזאת היא הגדרה מצמיחה וטובה, אם ללכת עליה או אם יש משהו לדייק בהגדרה הזאת. אבל אני רואה זוגיות כאמצעי, אני אפילו הורות רואה כאמצעי, לא כדבר עצמו. אני רואה את זה כאמצעי להיות הכי אותנטית בעולם, כי אם יש בך זהות של אימהות, בשביל זה את רוצה זוגיות, בשביל זה את רוצה ללדת ילדים. אני רוצה לרדת לשורש הדבר, שאת תביני את הבשביל מה, ואז יש לך סבלנות להתמודד עם דברים שלא הולכים, עם תגובות כאלה ואחרות. את מבינה, נניח שאת רוצה להגיד לי שההורות בעינייך זה נתינה, אז כשהילד שלך מראה המון בעיות, תזכרי למה את בהורות, תזכרי מה רצית, ואם את רוצה להיות בנתינה תבחיני בין נתינה שהיא עכשיו רק כדי להשתיק או לייצר סדר, לבין נתינה עמוקה, מה את רוצה לתת לילד הזה, איזה אדם את רוצה שהוא יצמח. כשאת מחוברת לערכים שלך ההורות שלך תשתנה. כשאת מחוברת להגדרה של זוגיות, של אני רוצה לפגוש אדם שיחד נוכל כל אחד לממש את הערכים שלו ונוכל ביחד ללדת גם או לממש ערכים משותפים, את יכולה אחרי זה לסבול הרבה דברים כן, אבל תראי, ברצון אין לי ספק שכולם יגידו זה מה שאני רוצה, כל מה שאמרת עכשיו אני רוצה, זה במציאות, זאת אומרת ברצון, אבל בפועל, זאת אומרת במבחן המציאות, רוב האנשים לא מרוצים בתוך המערכת הזוגית שלהם, רוב האנשים קשה להם עם ההתמודדות עם הילדים, זאת אומרת אפילו שזה יכול להיות המקור הכי שאני רוצה אותו, עדיין יש שם המון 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 קושי. נכון, אבל הקושי נובע מזה שאנחנו נתקעים ברובד של הגוף וברובד של הנפש, שאנחנו שוכחים את רובד הרוח. אני נתקעת ברובד הגוף כשאני מתעקשת שהוא יתלבש ככה או לא יתלבש ככה, שיוכל ארוחת בוקר, שלא יאכל ארוחת בוקר, שהוא יעלה ולא יחמיץ אפילו פעם אחת בלימודים, שהוא יקבל ציון גבוה מעל 80. זה רובד הגוף.
גם רובד הנפש הוא קשור במה החברה תגיד, מה החברה תגיד, איך יסתכלו. ברור, אם הילד שלי יגיע בלי שיעורי בית ולא עם הסנדוויץ' הכי יפה, אז מה יגידו עליי בתור אמא? אני רוצה לתת לך תכף טיפ לאספת הורים. בהקשר הזה שוב, מה יגידו, מה יאמרו, זה הרובד של הנפש, הרובד הסוציולוגי, הרובד של הצרכים. אני רוצה שיהיה לנו דימוי עצמי, דימוי חברתי, שיהיה, כל הדברים האלה חשובים, אבל אני צריכה לשאול למה באמת הבאתי ילדים לעולם. למה? לא רק בשביל להמשיך את שם המשפחה. אני רוצה שהילדים האלה יעשו טוב בעולם. אני רוצה ללמד אותם להיות אמיצים, להיות סקרנים, להתגבר על קשיים, להעיז ולעשות דברים, להיכשל, להתמודד עם כישלון, להיות חברותיים. אלה הערכים שאני רוצה, ואותם אני אנסה ללמד אותם. עכשיו, זה לא כל כך נורא, זה לא אומר שאני מזניחה את הדברים האחרים, אבל אם אין לי את כוכב הצפון, אני כל היום רבה עם הילדים שלי על מה שמורה החליטה. היא החליטה שצריך לעשות ככה, וצריך להגיש ככה, וצריך לעשות ככה, אז הם יעשו, אבל פחות יעניין אותי התוצאות האקדמיות, ויותר יעניין אותי ההתמודדות שלהם. והבטחתי טיפ לאספת הורים. אני מגיעה לאספת הורים עכשיו, תודה לאל הקטנה שלי בי"ב, אנחנו עושים מסיבת סיום בקיץ, 5 ילדים, עמדנו בזה בגבורה, אבל היא לא תמיד הכל חלק. אבל אני כבר למדתי לבוא לאספת הורים כשאני אומרת לילדים שלי, הנה המעודדת הראשית שלכם הולכת להשקיע בכם באספת הורים. ואני פוגשת את המחנכת ואני אומרת לה, תקשיבי, את לא יודעת איזה בת נהדרת יש לי, איזה בחורה, מה היא עושה, אני רוצה לספר לך קצת שהיא עושה כך וכך וזה וזה, ואת יודעת מה, אני יודעת שהיא תצליח בחיים, אני יודעת, וזה כל כך מרגיע אותי ומרגש אותי שהיא תצליח בחיים. בואי נסתכל גם על ההישגים שלה והציונים ונחשוב ביחד איך אנחנו יכולות לקצר את הפער אולי בין מה שעכשיו להצלחה שלה בחיים. איך שתינו, הצוות שדוחף אותה, לא אכפת לי יקשה עליה, אבל שדוחף אותה להצליח בחיים. ואני מגייסת את הפרטנרית מולי, שאומרת וואו, לא ידעתי את זה ואת זה, איזה יופי לשמוע, ואני ממש רוצה שהיא תצליח. ואז אני אומרת, זה לא אומר שאת חייבים להקל עליה או משהו כזה, אבל בוא נציב לה רף, בוא נגיד לה תארגני את את זה, בוא נעיר לה לדברים האלה, בוא נדבר איתה בגובה העיניים. אני אוספת תומכים, זה בעצם מה שאני עושה, ובמובן הזה הקשר שלי עם המערכת פחות אכפת לי, וזה לא שהציונים לא טובים, אבל זה הרבה פחות אכפת לי. אני רוצה שהיא תתחבר למה שהיא עושה, שתרגיש גם היא משמעות בלימודים או בקשר עם המחנכת ועם המורים המקצועיים. בעולם אני מזכרת באספת הורים האחרונה שהייתי, ואני לא יודעת כמה המחנכת הייתה זורמת איתי על הכיוון הזה, אבל כן, בסופו של דבר אנחנו חיים בבית ספר שיש שם, את יודעת, ציונים, אבל אני מבינה מה את אומרת. לי זה לא מספיק. אני אגיד עוד משהו, בלוגותרפיה אנחנו מדברים על המתח הנואטי. ברובד הגופני והרוחני אנחנו שואפים לשיווי משקל, שהטמפרטורה לא תחרוג מאני לא יודעת מה, שאנחנו נרגיש בטוחים. ברובד הרוחני מדברים על מתח בריא בין מי שאני עכשיו למה שאני עוד מסוגלת להיות. מתח נואטי, מתח רוחני. את קמה בבוקר ואת יודעת, אני אדם טוב או אני אדם נחמד, מתחילת היום ועד סופו אני יכולה להיות עוד יותר נחמדה. ובעצם את קמה בשביל לצמצם את המתח הנואטי בין מי שאת למה שאת עוד מסוגלת לעשות במהלך היום. את המתח הזה אני רוצה להעביר למערכת החינוך, את המתח הזה אני רוצה להעביר לכל מי שבא להיפגש איתנו. אני יכולה להיות יותר בזוגיות, אני יכולה להיות יותר באימהות, אני יכולה להיות יותר בעבודה שלי, במקצועיות שלי. יש בנו את היותר הזה. אני רק רוצה לראות את האדם שמבין, והוא רק הוא יודע מה זה יותר, אין לי מושג מה זה יותר. ואיך אם הייתה אישה שמספרת לך שבזוגיות שלה בכלל היא מתמודדת עם סוג של ריקנות רגשית כזאת ואפילו מיניות כבויה, איך הלוגותרפיה עוזרת בתחומים האלה? אז הלוגותרפיה תגיד שיכול להיות שיש כאן באמת משבר ברמה הרוחנית.
שאנחנו כבר לא רואים את בן הזוג שלנו כמו שאנחנו שואפים לראות. אהבה לפי הלוגותרפיה זה לראות את האדם כפי שהוא מסוגל להיות, בעצם למשוך את המתח הזה הנואטי ולהסתכל עליו במלוא מימוש הפוטנציאל שהוא עצמו יכול. זאת אומרת, את רואה אדם שהוא לפעמים סבלני, אז בעיניים שלך, בעיניים אוהבות, הוא נראה לך עוד יותר סבלני. את רואה את היכולת הזאת שלו, את רואה אדם עם חוש הומור, את רואה אותו מפתח את חוש ההומור. המבט שלך הוא תמיד כאילו מעל הראש. ויקטור פרנקל אמר שהוא למד תעופה, לטוס אחרי גיל 70. גם זה עוד משהו שהוא עשה. הוא אמר מדריך הטיסה לימד אותו שצריך תמיד לכוון גבוה מעל הנקודה אליה רוצים להגיע, כי אז יש רוחות וגם מיני דברים שמורידים אותנו. והוא אומר אותו דבר, זה המבט. הלוגותרפיה נקראת תרפיה של אהבה, וגם באהבה המבט צריך להיות מעל הראש, למה הוא עוד מסוגל להגיע ולהיות. כשאני אסתכל לשם הוא יפעל לשם, הוא יתקדם לשם, בגלל שזה מה שקורה כשמתאהבים בתחילת הקשר. רואים את האדם במלוא הדרו, רואים גם דברים שאולי הם לא מדויקים אבל הם קשורים, הם משהו גדול מהאדם עצמו. לפעמים דווקא זה הבסיס לתסכול, כי אני שומעת מנשים בקליניקה שאומרות אני יודעת שהוא יכול להיות הכי אוהב, הכי חברותי, הכי מצחיק, כי אני רואה שזה קורה עם כולם, אבל בבית נכון. אין את זה. אז זאת עדות נפלאה, זאת עדות נפלאה שהפוטנציאל קיים, ואיכשהו המבט שלנו הפך להיות מבט בגובה העיניים או מתחת לעיניים, וזה לא עושה לאדם חשק. זה לא עושה לאדם חשק לנצל. שמה היית שואלת מישהי כזאת שמתארת כזאת סיטואציה? מה היית שואלת אותה? הייתי אומרת, כשאת פוגשת אותו תזכרי אותו כמו שראית אותו אתמול כשאתם יצאתם ככה כמה חבר'ה ביחד, תזכרי אותו בגן השעשועים, תחמיאי לו על הדברים האלה, תגיבי לו גם בכאן ועכשיו כשאת רואה אותו שם, ולהגיד הצחקת אותי היום, היה כזה כיף להיות במחיצתך. כשאתה נמצא ואתה צוחק זה גורם לי להרגיש שהכל קל יותר. או העזרה שאתה מגיש ללקוח הזה, אני גם רוצה להיות לקוחה שלך, אני מרגישה שאתה שם נותן את הכל, בוא נעשה כאילו באמת אני באה אליך ככה ונבנה יחד את תוכנית העבודה. לפני שבאים ככה צריך הרבה מאוד עבודה עצמית, על קודם כל להרגיע את עצמנו, כי בדרך כלל את יודעת נשים שזה מה שהן רואות, הן כבר מגיעות מאוד מאוד כעוסות, מאוד פגועות, מאוד מלאות כבר בתסכול ובריחוק, ולהגיד את המשפטים האלה זה יכול להיות כאילו מאוד נכון, קשה. זה לא יהיה מהשפה ולחוץ, אבל בזה אני שוב אעזר באדלר. אדלר אומר שלמעשה באמת הדיבור שלנו, הרגש, יש רגשות בסך הכל אפשר למיין אותם לא לטובים ורעים אלא למקרבים ומרחיקים, ואנחנו צריכים להחליט אם אני עכשיו אכעס האם זה יקרב או ירחיק, אם אני עכשיו אאשים ואטיח מה תהיה התוצאה? אני לא צריכה להיות צודקת, אני צריכה לקרב, זה מה שאני רוצה. אם אני רוצה להרחיק אני יכולה לכעוס, אני יכולה גם לצאת, אני יכולה לבקש פסק זמן, אבל לדבר בשביל לדבר או לנסות לפתור כשבעצם הפתרון לפעמים רק הדיבור רק מרחיק, צריך לחשוב על רגש כמקרב או כמרחיק, וככה אנחנו ננהג מול מה שקורה. עוד דוגמה שהוא נותן זה נניח, ואת זה שמעתי מאנבלה שקד שהיא מומחית באמת מדהימה כן. ומרגשת. היא אומרת נניח שהילד שלך מאחר, אם הוא מאחר ואתם קבעתם שעה והוא לא מגיע, כשהוא מגיע את מפוצצת, מה זה לא אכפת לך ממני ואתה לא מעריך את הזמן ואני דאגתי ומה שיוצא יש פה ריחוק גדול ותסכול גדול. אבל אם הוא חס וחלילה היה מגיע והיה עליו שריטה על הפנים, אוקיי? או שהוא היה באזור שהיה בו משהו, כשהוא יגיע אושר ושמחה, שזה המודל של אפרת, אושר ושמחה, הפרשנות והתגובה, הרגש, הכל משתנה. אז אנחנו חייבות אפילו שבפועל הוא איחר בשתי הסיטואציות. אותו דבר. זאת אומרת שאני צריכה להחליט שכשהבן זוג שלי, בעלי נכנס הביתה, אני צריכה להחליט מראש איך אני מגיבה. ויש איזה סרטון נורא נחמד של לוגותרפיסט שאישה באה ומתלוננת, היא אומרת בעלי מגיע ואז אני תמיד מוצאת על מה להעיר לו, אבל תמיד על דברים שהוא לא עושה בסדר אני מעירה לו שוב ושוב ושוב. אז הוא אומר תגידי מה החלק של בעלך בסיפור? הוא אומר אם את מעירה על כל דבר
אני רוצה לתרגל איתך, וזה נקרא התכוונות פרדוקסלית. אני רוצה לתרגל איתך שתתעצבני לפני שבעלך מגיע. זאת אומרת, תבואי הביתה, תתעצבני על מלא דברים, תורידי את בעלך, הוא לא חלק במשוואה. אם את כבר במוד הזה שאת פשוט עצבנית ושום דבר לא הולך, תתעצבני, וכשהוא יבוא שחררי. זאת אומרת, חלק מזה, המון מזה, הוא באחריותנו, באופן שבו אנחנו מסתכלים על המשך היום, על המשימות, ובעצם הוא נקלע לסיטואציה. במובנים רבים אנחנו כמעט מחפשים הוכחה לתבניות שגיבשנו שהוא לא בסדר, הוא לא פנוי, היא לא קשובה. כל הדברים האלה, אלה תבניות מרחיקות. עדיף לקבל את האדם כאילו הוא אדם זר לי, ולפחות לשאול, וואו, מה גרם לך להגיע עכשיו? לפחות שאלה כזאת, לפני שנפיל עליו את מה שתכננו להפיל, והוא לא יודע אפילו איפה המלכודת פרוסה, כי זה משהו לא פתור בעצמנו. האמת שאני דווקא הייתי שואלת אחת כזאת, איזה אישה לדעתה בעלה פוגש כשהוא מגיע? הרי אם במפגש עם כולם הוא תמיד מוציא את הצדדים הטובים בו, ואיתה הוא מוציא את הצדדים שככה היא חובה אותו, אז כנראה משהו באיך שהיא ניגשת אליו מעורר אצלו. זאת אומרת, אם אני כל הזמן חוטף ולא משנה מה, אז אני כבר עושה את מה שאומרים לי מלכתחילה. לחלוטין, זה ממש מובנה. זה כמו לדבר על ילד ולשאול אם הרבצת היום או לא, ולהכניס אותו לתבנית הזאת. ובאותו מובן בדיוק תחשבי על זה שאנחנו יכולים להיות באמצע מריבה, ואז יהיה טלפון ואנחנו נחמדים. זה פשוט ואפילו מדהים. היי, וכאילו ממש מדהים, זה סיטואציות ששמים אותם ביום כל יום. הזמן. זאת אומרת ששמור, בעיקר לאנשים הקרובים אלינו, שמור יחס לא נעים, יחס כועס, מתוסכל, שהוא לא מבורר. אם הייתי מבררת עם עצמי, יכולתי לעזור לעצמי. באמת, לא להפנות את הכאב לאדם אחר, אלא משהו אצלי לא ממומש. משהו אצלי זקוק לשחרור. אני זקוקה לעוד תחומים של עשייה. אני זקוקה לעוד חוויה. אני זקוקה לקשרים נוספים ומיטיבים. אני זקוקה להערכה. לא בטוח שהכל אני אקבל מבן הזוג. זו עבודה שלי עם עצמי, ברמת המימוש העצמי שלי. אני חושבת שזה גם מאוד מסתדר אם אני חוזרת למה שדיברנו בתחילת השיחה שלנו, באמת על שלושת הרגליים האלה או היסודות האלה שעליהם בעצם מושתתת הלוגותרפיה. וכשהאזור הזה בעצם מתחדד, זאת אומרת שאני באמת מבינה מה הצרכים, מה הרצונות, מה השליחות, מה הטביעת אצבע שלי, דיברת גם על היגיון, אז זה באמת מצייר לנו סוג של מפת דרכים קצת אחרת לאיך אנחנו בכלל ניגשים אפילו לכל שלב בחיים שלנו, אם זה לזוגיות, אם זה להורות, אם זה אפרופו יחסים עם ההורים. נכון. אני אגיד גם משהו על 3 דרכים להשגת תחושת משמעות. לפי הלוגותרפיה בעצם אפשר למיין את הדרכים להרגיש את כל 3 מרכיבי המשמעות. אחת על ידי יצירה, נתינה לעולם. יצירה זה גם הולדת ילדים, זה גם הוראה, זה גם כתיבה, זה גם יצירה פלסטית, זה גם הגשה של אוכל בדרך שלך. עם האופן שבו את עושה, זה לקחת חומר גלם ולהנגיש דרכי משהו לעולם. זה ערוץ אחד שנותן לנו תחושה של משמעות. ערוץ אחר הוא חוויה. חוויה זה שהייה ברגע, בכאן ועכשיו, משהו שהיום המיינדפולנס והגישות האלה מדברות עליהם, וזה היה קיים מאז ומעולם. דרך אגב, בתפילה יש את 3 המרכיבים האלה. באמת יש בהם גם את השהייה הזאת. בטח החסידים הראשונים שעוד היו מגיעים לקראת התפילה לשהות. אז בעצם החוויה זה להתחבר לכאן ועכשיו, להתחבר לכל החושים. כשאני אוכלת, לנגוס באמת, להרגיש את הביס. כשאני נותנת יד לילד שלי, להרגיש את אחיזת היד. חיבוק, לחבק עם כל הגוף ולא בהזווית ומהצד. זה נשמע כמו פרויקט חיים בפני עצמו. רק הנקודה הזאת של להיות נוכחים בכאן ובעכשיו. כי כמה אנחנו לא נמצאים בכאן ובעכשיו, בכלום שאנחנו עושים. לגמרי. יש באמת באחד הספרים של מיכה גודמן, אני חושבת על מהפכת הקשב, הוא מספר על מישהו שהיה בריטריט, ובסוף הריטריט הוא היה 2 פרוסות טוסט לאכול. את הראשונה הוא טעם, הוא הרגיש את הפצפוץ של החמאה על הלחם, ואושר, גן עדן.
את השנייה הוא התחיל לחשוב מה קורה איתו מחר, ואז הוא הסתכל בצלחת והוא לא יודע לאן הטוסט נעלם, והשאלה הייתה לא רק לאן הטוסט נעלם, לאן החיים שלי נעלמו כשלא הייתי בתוכם בעצם. אז זה הדרך של החוויה, ממש לתרגל, ולפעמים רק שינוי כאן בשתייה של המים, בדיבור, בהקשבה לאדם אחר, בהחזקה של יד יכולה לשנות. והדרך השלישית היא נקיטת עמדה. נקיטת עמדה זה במצב שאין לי שליטה עליו, זה כשמשהו קשה קורה לי הרבה פעמים, אין לי שום יכולת לשנות אותו, אז איך אני מתייחסת אליו? אם אני אתייחס אליו כשיעור וכהזדמנות, זה יהיה לחלוטין שונה מאשר אם אני אראה אותו רק כסבל או רק כהנחתה. זה לא מקטין את הסבל, אבל הוא הופך אותו למשהו שאפשר לשאת אותו. אלה הדרכים, כן. תמיד לפני, כבר הולך להסתיים לנו הזמן, תמיד לפני סיום של פרק אני אוהבת לבקש מהמתארחים שלנו פה, אם יש איזשהו כלי או איזשהו תרגול יומי כזה קצר שאת יכולה בעצם להמליץ למישהי שרוצה להתחבר למהות, למשמעות, או בכלל לנסות להתחבר לכל הדבר הזה שנקרא לוגותרפיה, מה אפשר לעשות? אז אני אציע שני תרגילים. הראשון הזכרתי של בשביל מה לקום בבוקר, לענות על זה 3 פעמים, וזה בשביל מה וזה בשביל מה, לנסות להבין את הסיבה האמיתית, את המתח הרוחני האמיתי שמאיר אותי בבוקר. ועל פי רוב אני כבר אומרת 3 דברים מאירים אותנו בבוקר: אדם אחר שאנחנו רוצים או לשמח או לא להכאיב לו, משימה שהיא רק שלי, היצירה שעוד לא השלמתי בעצם, והשלישית זה ערך שאני יודעת שאני יכולה לממש בעולם. זה הדברים, אבל אנחנו מבררים את זה באמצעות התרגיל בשביל מה אני קמה בבוקר. זה אחד. התרגיל השני שאני מאוד מאוד אוהבת זה תרגיל שנקרא אין מצב ש. אין מצב ש זה אומר למצוא לפחות 3 משפטים שאני יכולה להגיד לעצמי אין מצב ש עם סימן קריאה, ולכתוב לי אותם, ואחרי זה להתבונן בהם ולהקריא אותם בקול רם. פעם אחת להקריא אותם עם סימן קריאה, והפעם השנייה להקריא אותם עם סימן שאלה. מטרת התרגיל הזה זה קצת לערער תבניות חשיבה, זה לאפשר לנו לראות שיש מצב להמון דברים, לטוב ולרע. זה מה זה חשוב מה שאת אומרת, ישר קופץ לי, את יודעת, מהאנשים שאני עובדת איתם בקליניקה, של אין מצב שהילדים יוכלו לישון בלי מקלחת, אין מצב שכל הזמן יש לנו כל כך הרבה חוקים וכללים כאלה שאנחנו, זה ממש כלא המחשבות האלה, ממש. עכשיו אני אומרת, הבת שלי אומרת אין מצב שאני אקום בבוקר, אני אומרת לה אם היינו צריכים לטוס, ברור שהיית קמה. זאת אומרת גם דברים טובים וגם דברים רעים, אין מצב שאני אוותר. כן, אנשים ויתרו על דברים עכשיו, מי שיוצא למילואים, מי שעושה כל מיני החלטות בחיים. יש מצב, וצריך להבין שהחיים דורשים מאיתנו הסתגלות, וגם שנצליח אפשר, אם רק נאפשר לעצמנו את ההבנה שהחיים הם לא נוסחה סגורה מראש, ושאנחנו פלא, אנחנו מסוגלים להתמודד אם יש לנו את הבשביל מה. וואו, שזה בעצם נותן את התשובה לזה שאיך חיים בחוסר ודאות, שזה גם מה שעבר לחלוטין. בעצם ויקטור פרנקל בשואה, וגם לחלוטין. אנחנו חיים את זה ביום יום, את החוסר ודאות הזאת. לחלוטין. מקסים. יש איזשהו ציטוט או מילים של ויקטור פרנקל שאת ממש ככה אוהבת, שמלווה אותך אפילו ברגעים קשים? כן, ממש. אני קודם כל אחד החיבות שלי זה לאסוף ציטוטים, ובאמת כי המילים שלו הן מילים מיוחדות מאוד, וכשאני רואה ציטוטים שלו שה-AI מצא, אני יודעת שזה טעות כי הוא לא דיבר ככה, הוא לא כתב ככה, לפחות לא במהדורות המקוריות. אז באמת קודם כל אחד הדברים שהוא אומר על האהבה, הוא אומר האהבה היא היעד הנשגב ביותר אליו יכול לשאוף אדם, והוא מדבר על אהבה שהיא גם גופנית גם נפשית, במובן הזה שהיא בונה את התפיסה, את הזהות שלנו, ומעניקה, נותנת לנו צרכים של ביטחון והכלה, אבל היא גם רוחנית, של השותף שמממש איתי
הופך אותנו לאיזושהי אנרגיה מתפרצת שעושה טוב בעולם. אז זה על האהבה, והוא אומר שהאהבה נותנת משמעות, וגם הוא אומר אין לך דבר בעולם שעשוי לעזור לאדם להתגבר אף על הגרוע מכל כמו הידיעה שיש פשר לחייו. הוא מדבר שלא אורך החיים, לא כמות הילדים, אלא המימוש שלנו בגוף, בנפש וברוח, זה בעצם המשימה של חיינו. ואנחנו משתמשים הרבה במשפטים האלה גם לעודד אנשים במצבים קשים, גם בימי המלחמה. אנחנו רואים אנשים שמימשו את עצמם בצורה מלאה, גם אם שילמו מחיר מאוד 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 כבד. אבל אני רוצה להיות כאן בידיעה שהייתי אני, שעשיתי את המקסימום, שהענקתי מעצמי, שכל יום היה יום של מתח של מה לעשות עוד, ששמחתי לקום בבוקר. זה מה שאני רוצה שאנשים סביבי יחוו. להיות זו ממש. כמה עבודה, זה נשמע כזה, אנחנו מדברות כזה, אבל זו שפה, לומדים אותה. כן, לגמרי. לומדים אותה, זה לא התערבויות גם ארוכות, לומדים את השפה הזאת והיא כל כך אופטימית, וגם מעמיסה על הכתפיים, אבל הכל בסדר. יש משהו לסיום שהיית רוצה להוסיף? הייתי רוצה להגיד, אל תוותרי לעצמך אף פעם, לכל אישה שמקשיבה, אל תוותרי. אין סיבה לחיות חיים בחוויית בינוניות. כשאנחנו חווים בינוניות ופשרה וכאב, זה אומר שלא דייקנו לעצמנו. כל אדם יכול לשפר את איכות חייו, כל אדם, ולפעמים לא בעשייה גדולה וגרנדיוזית. אל תוותרי, חיים עד כמה שאני יודעת פעם אחת, וגם על זה ויקטור פרנקל אמר, הוא אמר חיה כאילו אתה חי בפעם השנייה ואתה עומד לעשות את כל הטעויות שעשית בפעם הראשונה. הוא אמר אם נהיה עם תודעה כזאת נשתפר, נתקן. אז החיים יפים, העולם מדהים, השפע קיים, אנחנו חייבים לעבוד קשה כדי להתחבר וכדי באמת להצדיק את המודע אני בבוקר. יש על מה. נראה לי דרך נהדרת לסיים את הפרק. אז דוקטור נעמי יפה עיני, תודה רבה שהגעת אלינו. היה לי כיף גדול לדבר איתך. איזה כיף, תודה, ושבאמת כולנו לא רק נשמע אלא נקדם בעצמנו בשורות טובות. אמן ואמן.